המלון. עכשיו, אחרי שנחתנו והגענו בשלום, מילאנו טפסים והתחלנו להיות תיירים, מהם המצבים השכיחים שבהם ניתקל? נתחיל בבית מלון. חשוב להזמין מראש חדר במלון, אחרת אולי לא יהיה. כשאתם מזמינים חדר מראש, שומרים לכם מקום. להזמין חדר במלון. Making hotel reservations. Making hotel reservations. אם לא הזמנתם חדר, השאלה הראשונה לפקיד, פקיד הקבלה, תהיה, שלום, יש לכם חדר פנוי? Hello, do you have a vacancy? Hello, do you have a vacancy? והתשובה שאתם לא רוצים לשמוע, מצטערים, הכל תפוס. Sorry, everything's taken. Sorry, everything's taken. ויש עוד אפשרות. There are no vacancies. There are no vacancies. אם הזמנתם, תוכלו לומר, הזמנתי מראש. כלומר, יש לי הזמנה. I have a reservation. I have a reservation. ואם לא הזמנתם, תנסו את מזלכם ותגידו בנימוס, עם תקווה לטוב, אין לי הזמנה. I don't have a reservation. I don't have a reservation. ואולי כדאי לפרט. אני צריכה חדר. I need a room. I need a room. ללילה אחד. For one night. For one night. לשני מבוגרים ולשני ילדים. For two adults and two children. For two adults and two children. זה יכול להישמע משונה, אבל מניסיון כדאי לפעמים לוודא. עם חדר רחצה ושירותים. With a bathroom. With a bathroom. עם מיטת יחיד או עם מיטה זוגית. With a single bed, double bed. With a single bed, double bed. איפה החדר בדיוק? בקומה התחתונה? On the first floor. On the first floor. או אולי דווקא בקומה העליונה. On the top floor. On the top floor. איך אני מגיעה לשם? לעלות למעלה במדרגות? Upstairs. Upstairs. או אולי לרדת למטה במדרגות. Downstairs. Downstairs. אבל אני עם מזוודות. אולי יש מעלית? מעלית? Elevator. Elevator. ויש עוד אפשרות. Lift. Lift. האזור של המלון חשוב למי שרוצה לטייל וגם משפיע על המחיר. מלון יכול להיות במרכז העיר, ליד תחנת רכבת או בפרברים. בכלל, תמיד טוב לדעת את הכתובת המדויקת של המלון, לא? איפה אתם ממוקמים? Where are you located? Where are you located? אם לא ברור, תמיד כדאי לשאול. איך אני מגיעה אליכם מי? How do I get there from? How do I get there from? וכמובן, כדי שלא יהיו הפתעות בהמשך, מה המחיר בבקשה?
How much does it cost? How much does it cost? זה לא תמיד מובן מאליו. האם המחיר כולל ארוחת בוקר? Does the price include breakfast? Does the price include breakfast? בהזדמנות זו, זכרו את הארוחות. ארוחת בוקר. Breakfast. Breakfast. ארוחת צהריים. Lunch. Lunch. ובערב, ארוחת ערב. Supper. Supper. כמעט שכחנו את הפקיד על הקו, אז מה נסגור איתו? ניקח את החדר. תודה. אגיע עד השעה 4. Thank you. I'll be there by 4. Thank you. I'll be there by 4. בכל הארצות המיומנות באירוח תיירים, קיימות לשכות מידע לתיירים. גם ברוב המלונות תפגשו פינת מידע לתיירים. שם אפשר לשאול את כל השאלות שתיירים שואלים. מידע לתיירים. Tourist information. Tourist information. את השאלה הבאה תשלימו לפי הצורך. סליחה, איפה יש כאן... Excuse me, where can I find? Excuse me, where can I find? אולי נתפזר לקניות בשוק. כדאי לקבוע נקודת מפגש. נקודת מפגש. Meeting point. The meeting point. ויש עוד אפשרות. The rendezvous point. The rendezvous point. יש לכם אולי רצוי בחינם מפת העיר? A map of the city. A map of the city. תוכלו לעזור לי למצוא בסביבה סוכנות להשכרת רכב? A car rental agency. A car rental agency. בעצם אולי אני מחפשת תחנת מוניות או תחנת אוטובוס. A taxi stand, bus stop. A taxi stand, bus stop. רכבת ל... A train to. A train to.